היי חבר'ה, אחד הדברים שמעניינים אותנו זה מדף פילקי ובמיוחד קפטן תחתונים והכי במיוחד איש הכלב. אז היום אני רציתי לספר לכם, היום אני רציתי להראות לכם סרטון, אבל לפני שאני מתחיל לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ ותפעילו את כפתור פעמון שלי כאן למטה והתגובות החמות יופיעו כאן, ותכתבו לי בתגובות איזה ספר איש הכלב אתם מכירים, אבל רק אחד. עכשיו אפשר להתחיל. אוקיי, אז איש הכלב הוא דמות נורא מצחיקה ומשעשעת. הנה אוקיי חבר'ה, בואו רגע, הנה תעשי לצופים שלום, זאת אמא שלי, רק שתדעו, גם לאמא שלי יש ערוץ יוטיוב. אז אפשר להתחיל? אוקיי, נשתה. אחלה קולה. טוב, אפשר להתחיל, יאללה. איש הכלב, אז כמו שאני אמרתי, איש הכלב זו דמות נורא משעשעת וגם מצחיקה. מסופר שלמה על איש הכלב שהוא בעצם הכל התחיל עם גרג ונייט יצאו לטיול קטן, ואז היה פצצה. אתם יודעים מי נטרל את הפצצה? ניט וגרג. ואז הרופא עשה ניתוח גדול לאיש הכלב. לא לאיש הכלב. ואז הם עשו ניתוח לאיש הכלב. ואז הפכו אותו לאיש הכלב. אז איש הכלב הוא לגמרי דמות נורא חמודה ומצחיקה ומשעשעת, כמו שאני אמרתי בתחילת הסרטון. אז אם אתם זוכרים את הפרק הקודם של איש הכלב, אז תרשמו לי בתגובות אם אתם זוכרים או לא זוכרים, ובבקשה שתראו את הפרק הקודם הזה וגם את הפרק שאני פה הולך לספר עליו על איש המרוסת, אבל אסור לי לגלות. טוב, לא משנה. אוקיי, אז איש הכלב הלא מרוסת זה בדיוק אותו הספר הזה, אבל קצת אחרת, בלי רובו זה. עוד פעם עשיתי קרפס. אז זה קצת שונה, למה? מסופר שם על פיטי השטוח, על איש הקרטון, אם אתם זוכרים או לא, וגם תרשמו לי בתגובות מי זה איש הקרטון ותגידו את השם שלו, כי אני לא כל כך יודע. אני מתחבר לאיש הכלב, אבל אני לא התחברתי לדמויות. ויש שם את איש הקרטון ואת פיטי ואת איש הכלב ואת פיטי השטוח, וגם יש עוד וגם שרה, יולי ו... אוקיי, אז הם כמו שאתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם, איש הכלב עולה רק 13 שקלים. איש הכלב הוא אחת הדמויות המצחיקות, כמו שאני אומר את זה שוב פעם, שלא תשכחו את זה. ואיש הכלב הוא
זה, אבל אני שמח שנהנתם. אם אתם רוצים לעלות עוד סרטון לי שלי של כלב, אז תכתבו לי בתגובות. אז יאללה ביי.